טוב, זה יובל שם למעלה, איך שאתם רואים את הגובה. הילד התנחל, לא רוצה לרדת. יובל! רד למטה! מותר לציין שהלב שלי בתחתונים שאני רק רואה אותו עומד שם. נו, רד למטה! כאילו כל הדבר הזה מתנדנד. רד! רד! רגע, תראי טיבל, תראי טיבלי. זה לא בשביל, את רוצה בזה? כן, כן. אתה משיג את הטלפון? רגע, מה אני עושה לך? מה לדבר? בשידור חי. ככה? לא, לא, לא. הגעתי עד הסוף בכל מיני. ככה, אימא? רגיל, שימי מול העיניים, שתראי אותו. היי, אני מול, והגעתי עד הסוף בכל מיני. שלום. אין אף אחד בלייב. הגעתי עד הסוף בכל המתקנים, אני מת. תתחיל לבנות. מה? מה את רוצה? שאני אתחיל לבנות. מה לבנות? לבנות את מה שאני אתבס עליו. תעזור לה, יאללה, תבנה לה. מה, למה? למה לא? תבנה לה, תעשה לה זה. תבנה לה קוביות. מי שלא יודע, הגעתי עד הסוף את כל המתקנים. יופי, תעשה לה שהיא תתפס. בשביל זה יש אח גדול, סינג'ורים. יאללה, יובל, תבנה לה, יובל. איפה נוגה? יאללה, תעלי. תני קצת לנוגה. אבל הייתי כבר. אם אני יכולה ללכת לבקש עוד כסף. לא. איזה מוצר שאני יכולה לתת. קצ'וצ'וש. אוצי. הטיפלי. את רוצה לשחק גם? יאללה, מה, תני לנוגה. תודה. מה אתה עושה? תפס לי, יאללה. לא, לא עם זה, לא עם זה, בלי, הם לא מרשים, יובל. מה? אסור, תפס, יאללה. יובל עושה קיצור הדרך.
תראי, תראי, תראי לאן הוא עולה, תראי, תראי, זה מסתובב לו. נוגה, זה מסוכן שוכבת פה. יאללה, מייצ'וק, אני נותנת גם לנוגי. קומי משם. יאללה, זהו, התעייפת? התעייפתם? יאללה, בוא הביתה. הביתה, נוגי. יופי, מאיה, את מצליחה. הגעתי עד הסוף על כל המתקנים. אבל איך קח את התיק שלי שמשים אותו בצד בפינה? יאללה. סרב, תפקי. זה לא רק לילדים קטנים, גם גדולים. יאללה, תפסי. כל הכבוד, רגע, אל תזוזי. אל תזוזי. יש לי נינג'ות. אוי! יאללה, הביתה? כן. כן, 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 תאהבתי. אני איפה.